שלום, שמי יוסי כהן, בעל האתר של מרכז הטליתות, והיום אני רוצה להראות לכם איך קושרים ציצית חב"ד בצורה קלה, מהירה ונוחה. נתחיל מזה, מה אנחנו צריכים כדי לקשור ציצית חב"ד? אנחנו צריכים סיכת סבתא, כמובן את הבגד עצמו, פתילות, ומשהו שיחזיק את הבגד, זה יכול להיות תופסנים, זה יכול להיות ספרי חול, או כמו במקרה שלי, זה בלוק שעטוף בשקיות ניילון. אני מניח את הציצית בצורה כזאת על השולחן, ועליה אני מניח את הבלוק, לוקח את הסיכת סבתא, מחזיק אותה, פותח את הפתילות ושם אותם עליי. הפתילות הן עשויות ככה, יש 12 פתילות קצרות ועוד 4 פתילות ארוכות שבעצם הם נקראים השמשים. מטרתם של השמשים הן ללפף את השמש על הפתיל עצמו, והוא ארוך יותר על מנת שבסופה של הקשירה יישאר השמש קצת ארוך מהפתילות, כי ככה צריך על פי ההלכה. לוקחים שמש אחד, שלושה פתילות, ומשווים בין הקצוות על מנת שבסופה של הקשירה גם כן כל הקצוות יהיו עד כמה שניתן, הם יהיו ישרים. לוקחים את הסיכת סבתא, משחילים את הסיכת סבתא על הפתילות, ויש כאלה שנוהגים לומר כבר לפני ההשחלה, הריני עושה זאת לשם מצווה ציצית, ולאחר מכן בכל קשירה אומרים לשם מצווה ציצית. אוקיי? אז הריני עושה זאת לשם מצווה ציצית, משחיל את הפתילות, מותח את זה ומשווה בין הפתילות, שכמה שניתן שיהיה יותר שוות, כי זה יותר יפה. לאחר שהשווינו, אני מותח את השתי ציציות, מלפף אותם על האצבע ועושה קשר פשוט ורגיל, ואומר לשם מצוות ציצית, לשם מצוות ציצית. שתי קשירות הראשונות הן הכי חשובות, ולכן גם עדיף לא לדבר ביניהן, אוקיי? עכשיו, לאחר שקשרתי, זה הגובה של הפתילות, הן די ישרות, אפשר לראות. לאחר מכן, את הארבע החוטים שיש לנו בצד לא של השמש, בצד השני, הם ללא השמש, אתם רואים, אנחנו עושים להם קשר עניבה ומסמנים אותם, זה קשור להלכות פסילה, שלא ניכנס להם כרגע. אוקיי, לוקחים את השמש, מלפפים אותו על האצבע בצורה כזאת, ועושים לולאות. איך הלולאות בנויות? 7, 8, 11, 13, ביניהם יש 5 קשרים. את השבע אנחנו עושים 3, 3, 1, את השמונה זה 2, 3, 3, ואת ה-11 זה 3, 3, 3, 2, והאחרונים זה 13, עושים 1, 3, 3, 3, 3. ושתי קשירות וסיימנו, אוקיי? אז אני לוקח את השמש עכשיו, מלפף אותו על האצבע, ועושה 1, 2, 3, מותח את החוט השני מלמעלה ואת השמש, אני מחזיק, ומקרב את זה כמה שיותר לקשר, מצמיד את זה, מותח את השמש, והנה זה צמוד ויפה. עכשיו הלולאה השנייה של השלוש, 1, 2, 3, לוקח את החוט השני מלמעלה, ומותח גם אותו, והשלישי כמובן זה 1. סיימנו. אני לוקח את הארבע חוטים שסימנו עם הקשר, מפריד אותם מארבע החוטים הבודדים, ועכשיו אני קושר את זה, שם את זה על האצבע, וחשוב מאוד להדגיש שאחרי שלפפתי ועשיתי קשר עניבה, אני לוקח את הארבע חוטים עם השמש, שומר לשם מצווה ציצית, כאשר הם אלו שיורדים, שאני מחזיק את הקשר בצורה ישרה, וארבע חוטים עם השמש הם אלו שיורדים לקשירה. עכשיו, לאחר שהם ירדו לקשירה, אני עושה הפוך. אני מחזיק את הארבע חוטים עם השמש, וקושר עם הארבע חוטים הקשורים לשם מצוות ציצית. וכל זה למה? כי אם הייתי קושר רק עם הארבע חוטים של השמש, או עם הארבע חוטים של הקשירה, עם הקשר עם העניבה, אז הציצית בסופו של דבר לא היה יוצא שווה בשווה, היה יוצא ארבע כנפות, ארבע פתילות ככה, ארבע פתילות ארוכות יותר וארבע קצרות יותר, וזה לא היה יפה. לכן חשוב מאוד, פעם אחת אנחנו קושרים עם הארבע פתילות של השמש, פעם אחת עם הארבע פתילות של הקשר העניבה שעשינו. אוקיי, חוליה שנייה. אז מקודם עשינו 3, 3, 1, ועכשיו אנחנו צריכים להשלים את האחד הזה ל-3. אז עכשיו עושים עוד 2, 1 ו-2.
לוקחים את החוט השני מלמעלה, מותחים ומעתקים את זה. עוברים לשלוש, אחד, שתיים, שלוש, ומעתקים את זה גם כן. ועוד שלוש, אחד, שתיים, שלוש, גם כן מעתקים אותו בצורה הזאת. ועכשיו יש לנו שמונה לשם מצווה ציצית, קושרים לשם מצווה ציצית. והנה עכשיו נשאר לנו לעשות את החוליה השלישית וישאר לנו הרביעית. השלישית זה 3, 3, 3, 2, עושים 1, 2, 3, מעתקים אותו, 1, 2, 3, מעתקים אותו, 1, 2, 3, ועוד 2, 1, 2. עכשיו לוקחים שוב פעם את הארבעה שקשרנו, מזיזים הצידה, ואז יש לנו את הארבעה פתילות הנותרים, לשם מצווה ציצית, לשם מצווה ציצית. אוקיי, ונשאר לנו את האחרון, סיימנו עם שתיים, אנחנו משלימים אותו לשלישי, אז עושים רק אחד, ואת השאר עוד ארבע פעמים שלוש. אחד, שתיים, שלוש. אני אעבור לשיטה המהירה יותר, שבמקום להשחיל את כל השמש, אני משחיל רק חלק ממנו, אחד, שתיים, שלוש, מושך, ולוקח את החוט השני מלמעלה, מהדק אותו, וקושר. אחד, שתיים, שלוש, את החוט השני מלמעלה, מהדק אותו, מצמיד ומותח. והאחרון, אחד, שתיים, שלוש, מושך, מותח, מהדק, וזהו. לשם מצוות ציצית, לשם מצוות ציצית. מתירים את הארבע קשרים, ותראו איזה פלא. בסופו של דבר יצא ישר ושווה בסוף. השמש נשאר קצת יותר ארוך, כי הוא ככה צריך להיות, מי שזה מפריע לו יכול לגזור את זה עם מספריים ללא ברזל או עם זכוכית. אז תודה רבה לכם שהייתם איתנו, אני מקווה שהפקתם הנאה מהסרטון הזה. במידה ויש לכם הערות באלף או בעין, אני אשמח לקבל או למייל או לטלפון שיהיה בסוף הסרטון. שלום.